איזו אמא אחת הייתה בבית אבות, והיו מדי פעם באים הבנים שלה לבקר אותה. ורגע אחד לפני שהיא נפטרה, הבן שלה אמר לאמא, את רוצה להגיד משהו ואת לא אומרת? אומרת, כן, אני רוצה לבקש משהו. אמר לה, אז למה את לא מבקשת? אמרה, אם אתה יכול, בבקשה, בבקשה, לדאוג שפה יהיו מזגנים בחדרים. אז הוא אומר לה, אין בעיה, אמא, יהיו. אם אתה יכול לדאוג שיהיה גם ברזים של מים תקינים. אז הוא אומר לאמא, מה, ברור שיהיו. ואם אתה יכול לדאוג, להביא לפה גם כזה צוות שמשמח את הזקנים. אז הוא אומר לאמא, בטח שיהיו, אני אביא, אני אדאג. טוב, בן שלי, אז יהיו מזגנים? יהיו מזגנים. יהיו ברזים תקינים? יהיו ברזים תקינים. יהיה צוות שישמח? כן. ולגבי החשמל, יש פה הרבה מנורות שלא דולקות. אתה יכול לדאוג שיהיה פה חשמל תמיד, כי לפעמים גם ביום יש חושך. אתה יכול לדאוג שיהיה אורות בבית אבות פה? אומר, אמא, בטח, מה זה? ביקשת, מה, אני לא אעשה את זה? טוב, בן שלי, אתה זוכר מה לעשות? אומר, כן, זוכר מה לעשות. דבר אחרון, אני יכול לבקש ממך? כן, כן. תעשה את זה בשבילי? אומר, בטח, אמא, אני, כל מה שאמרת, אני אעשה. אם אתה יכול לדאוג שהחלוקים והבגדים והמגבות, הדברים האלה של הבדים, יהיו חדשים, כי הכל כאן קרוע, ואנחנו עם אותם בגדים לפעמים ככה חודש, חודשיים כאן. תדאג שיהיו פה חדשים? אמר לה, אמא, ברור, אני אדאג לזה. אמרה, יופי, עכשיו אני יכולה ללכת מכאן. תודה, בן שלי. התחילה לבכות, מתחילה לעצום עיניים. מתחיל לבכות, אומר לה, אמא. אומרת לו, מה? אמא, שאלה אלייך. את כבר שנתיים פה. שנתיים את בבית האבות הזה. נשאר לך כמה שניות, כמה רגעים. למה רק עכשיו את מבקשת ממני? אומרת לו, אני אגיד לך את האמת, בן שלי. אתה יודע, הדור שלי זה דור ששורד הכל. זה דור שמה שיש הוא מקבל. אבל יום אחד, כשאתה תהיה זקן והילדים שלך יזרקו אותך פה בבית אבות, אני לא חושבת שתשרוד את מה שאני שרדתי, אז כדי שיהיה לך מה שלא היה לי, תדאג לזה מעכשיו. כי כמו שאתה זרקת אותי, יום אחד גם אותך יזרקו. לפחות שיזרקו אותך כאן, שיהיה לך מזגן, שיהיה לך אור, שיהיה לך חשמל, שיהיה לך מים, שיהיה לך צוות, בידור, שיהיה לך בגדים נוחים. לי לא היה את זה. זה הדור שלנו. ואם אנחנו מתנהגים ככה, מה יהיה הדור הבא? רוב הדור הזה עושקים, ותסלחו על המילה, מוצצים מההורים. ולתת בחזרה, חוץ מיריקה, שום דבר לא נותנים.